ערב טוב, אז אנחנו נתחיל עכשיו את השיעור שלנו על יציאת אורות הפה, עולם העקודים, ואני מקווה שבשיעור הבא נוכל לסיים את אורות העקודים כדי להתחיל את עולם הנקודים. אנחנו מזכירים שיש שלושה עולמות עיקריים שמהווים ומקפלים את כל ההוויה בקבלה, שזה עקודים, נקודים וברודים, בעקבות הצון של יעקב. אולי נעשה איזשהו שיעור מסוים גם כן על הקשר בין זה לבין הצון של יעקב, אבל היום יהיה לנו שיעור די טכני מבחינת הפרטים שלו, הוא די מורכב, ונצטרך ללכת עם זה. כלומר, גם את השיעור הזה וגם השיעור הבא שיהיו עמוסים בפרטים, אז נא להחזיק ראש, כמובן מוזמנים לשאול שאלות ולהציע הערות והערות על המהלך. לפני שאני מתחיל, אם יש מישהו שרוצה להעיר משהו או לשאול בהקשר למה שלמדנו עד כה, אז בשמחה. טוב, רואים את המסך? אז אנחנו למעשה הולכים לדבר היום על יציאת אורות הפה שננשפים כביכול מהפה של האדם קדמון, שמכיל בתוכו את האור של הקו שבקע את הצמצום ונכנס אל תוך הרשימו. זה דברים שכבר למדנו אותם. אורות הפה בוקעים מהפה של האדם קדמון, ננשפים מפיו, ולאחר מכן חוזרים חזרה אל תוכו. כאשר הם ננשפים החוצה, האור הגס שבהם נותר בחוץ, כבד כביכול, ולא יכול לחזור חזרה אל פנימיות הפה, ונותר ככלי. לאחר שיש לנו את ההוויה של הכלי, האורות של הפה של אדם קדמון ננשפים שוב פעם, פעם שנייה, מה שנקרא התפשטות שנייה, ונכנסים אל תוך הכלי שנוצר. האורות האלה יהיו בבחינת הנשמה שתהיה בתוך הכלי. כך ייווצר לנו גוף ונשמה בשתי יצירות נפרדות, ואת הדברים האלה באופן הטכני שהם קוראים אנחנו נלמד היום. אני רואה שיש פה צ'אט, מבקשים להגדיל את הכתב, אני רק שנייה אחת אנסה לעשות את זה. שנייה. מבגילי, פשוט תלחץ על המכה של הפלוס של הזום אין בוורד למטה. אתה לא צריך להגדיל מה שאתה כתב, רק להגדיל את הזום. לא הייתי צריך לעשות סטופ שר? לא, בתוך המסמך של וורד פשוט להגדיל את זה, יש לך בצד שמאל למטה, אם זה בעברית, יש לך פלוס כזה, שבאחוזים, תגביר שם. רק שנייה. מצוין, עכשיו זה גדול. כן, בסדר. יהיה לנו הרבה לדפדף אם כך. אוקיי, אז לפני שאנחנו מתחילים את דעת אלוקים, אני רוצה לפתוח בדעת תבונות של הרמח"ל, שנדרש בעצם לכל הסוגיה שעומדת לפנינו של יצירת גוף ונשמה. מהי המשמעות של גוף ונשמה? ואנחנו נראה שזה נוגע מאוד לעבודה שלנו בימינו אנו, כלומר בזמן התיקון, עולם התיקון שאנחנו נמצאים בו, שמורכב מגוף ונשמה. אמנם במהלך הלימוד אנחנו נראה שיש כמה וכמה שלבים. אנחנו נמצאים בדרגה של אדם הראשון לאחר החטא, שמקבילה בעולם האצילות לעולם הנקודים שעוד לא למדנו, לאחר השבירה. החטא של האדם קדמון הוא כביכול השבירה של העולמות. אני אומר כביכול, כי שבירת העולמות והעקודים וכל העולמות האלה נוצרו לפני ההוויה, כלומר הם תשתית מעין מפה שמימית כזו שלתוכה יכול האדם לשחק ולבחור האם הוא רוצה ללכת לנקודים או לעקודים וכן הלאה. אנחנו מדברים באורות העקודים שהם הדרגה שאדם הראשון היה מגיע אליה אילולי חטאו, וגם האנושות כולה תגיע אל עולם העקודים באלף השביעי. יש יכולת מסוימת להשיג אותה גם בעולם הזה לפי הרמח"ל, אבל בעיקר ההוויה שלנו נמצאת תחת שלטון עולם הנקודים שנשברו בעקבות חטא אדם הראשון. כך או כך, בין בעולם הנקודים ובין בעולם העקודים, יש לנו גוף ונשמה. ובעצם הרמח"ל נדרש לשאלה למה בכלל יש לנו גוף ונשמה, למה הקדוש ברוך הוא
ברא אותנו ביצירה דואלית שכזאת, כפולת פנים, שיש בה גם גוף וגם נשמה, וזה בעצם השורש לכל מה שנלמד היום, הכלים והאורות, גוף וכלי, והאורות אלה המקבילים לנשמה. אומר הרמח"ל בדעת תבונות, אמרה הנשמה, ודאי דבר זה צריך באור, מה זאת עשה אלוקים גוף ונשמה בשתי יצירות, ולא יצירה אחת שהיא אדם מציאות אחת בלא שיהיה מורכב כמו שהוא אתה. כי ודאי לא ייבצר ממנו יתברך מזימה לעשותו חי בעצמו בלא חילוק זה של גוף ונשמה. ואומנם אחשוב כי כשנדע זה יהיה פתח פתוח לפנינו להיכנס לשאר הפרטים שהוא עוסק שם בספר. אמר השכל, הכוונה העליונה לא שמעת כבר, היותה אך להיטיב אל האדם. סיבת בריאת העולם, יצירת ההוויה, היא כדי להיטיב לאדם. וזה מה שצריך להבין. כי אין סוף הכוונה בביאת הנשמה בגוף, לשתחיה אותו בחיי ההבל האל. אבל עיקר ביאה זו הוא לזכך אותו, את הגוף, זיכוך ממש, להעלותו משפל מדרגתו החומרית וחשיכה, אל המדרגה העליונה להיות כמלאכי השרת. וכל מה שהיא מרבה לקנות תורה ומצוות, הנשמה, מרבה זיכוך לגוף ההוא וזכות לעצמה, שהיא מקיימת רצון קונה. הגוף מזדכך, הנשמה לא מזדככת, היא כבר אלמנט זך, אבל היא קונה לעצמה זכות, אותו שורש אבל משמעות אחרת. היא קונה זכות במובן הזה שאת כל העבודה של המצוות היא עושה מתוך ניסיון והתחבטות עם המשיכה שלה מצד אחד אל הגוף, מצד שני לנשמה. זה הבחירה החופשית שיש לנשמה כאשר היא נמצאת דווקא בתוך הגוף. אז היא קונה זיכוך לגוף, הגוף מזדכך בזכות הנשמה, וזכות לעצמה. עד כאן הדברים פשוטים. עכשיו אומר הרמח"ל עוד תוספת. אמרה הנשמה, מצאנו תועלת שלמות לגוף, וזכות לנשמה, אבל לא תועלת שלמות לנשמה. האם יש גם תועלת לנשמה עצמה, שהיא יכולה להתעלות ולגדול, כמו שהגוף הולך ומזדכך בזכות האור הנשמה, האם גם הנשמה מתעלה ומתקדמת? אומר הרמח"ל, אחרי טקסט ארוך שהוא מעריך בפרטים, והרי אתה תועלת לנשמה עצמה בהשלימה את הגוף, להתעלות היא מעילוי לעילוי, ולהוסיף כוח על כוח ויקר על יקר. הנשמה עצמה, מסביר לנו הרמח"ל, מזדככת גם היא, או מתעלה גם היא, בגלל שהיא מזככת את הגוף. יש לרמח"ל בספר דרך השם, ספר אחר שלו, ספר מבוא מצוין שמושתת כולו על הקבלה, מהלך שממש מסביר את זה ברמה, נקרא לזה טכנית. רב חיים פרינדלנדר בהערה בדעת תבונות מביא את הקטע הבא. על ידי שהיא, הנשמה מיטיבה עם הגוף, היא עוד מוסיפה שלמות על שלמותה שהיה לה מתחילה, כדברי ספר דרך השם, שהרי פעולת שלמות היא היות מיטיב ומשלים זולתו. כלומר, מה זה שלמות? כשהנשמה הולכת בדרכו של השם, והיא בעצמה מיטיבה. ועוד שזאת היא הפעולה הנאותה לה לפי טבעה וחוקה, שלכך נוצרה. וכל נברא משתלם כשפועל מה שחקק לו בוראו יתברך שיפעל. וחסר משלמות כל זמן שלא יפעלה. אם כן, אומר הרב פרינדלנדר על דברים אלה של הרמח"ל, לעתיד לבוא כאשר הנשמה תזכך את הגוף, אינה חוזרת רק לשלמותה הזוהרת שהייתה לה לפני שמיעטו אותה לפני היא כנסה לגוף, אלא היא מוסיפה שלמות, כי היא הופכת ממקבלת השלמות מהשם יתברך, למיטיבה ומשפיעה שלמות על הגוף. ובזה דבקה במידת יוצרה המיטיב. בעקבות דברים אלו מתגלה יסוד חדש. תהליך זה נותן לנשמה אפשרות של צמיחה וגידול השלמות עד אין סוף. כי על ידי שמשלימה את הגוף, היא עצמה משתלמת. ועל ידי השלמות שנתווספה לה, נוסף לכוח חדש לזכך יותר את הגוף. ושוב היא מתעלה על ידי שהוסיפה לזכך את הגוף. אם כן זוכה בהשלימה את הגוף להתעלות היא מעילוי לעילוי ולהוסיף כוח על כוח ועיקר על יקר. נסביר את הדברים. למעשה הרמח"ל נדרש כאן, לשאלה למה יש לנו שתי יצירות, גוף ונשמה. זו תפיסה לכאורה שהיא מחודשת, היה אפשר להבין שהקדוש ברוך הוא בורא אדם, שהוא גוף, והקדוש ברוך הוא בבחינת הרוח או הנשמה, והתיקון של האדם יהיה כאשר הוא יכול להתקרב אל הבורא, ולזכך את עצמו.
אז למה צריך גם שיהיה בתוך האדם מעין אלוקים קטן כזה, מעין נשמה, כוח מאיר, והוא יהיה מפוצל לשני דברים? אז הרמח"ל בספריו הרבים עוסק בזה שוב ושוב מכל מיני היבטים, והתשובות שהוא נותן הם כדלהלן. ראשית, כדי שהגוף יוכל לצאת מתוך החסרונות שלו, כי הגוף הוא מעין אור שהתעבה, אור באלף שהפך בתהליכים של ריחוק מהמקור לגוף חשוך, שיכול בהמשך גם כן להגיע עד למצב של רע ותאווה וחטא. הגוף לא היה יכול להוציא את עצמו מידי חסרונו אילולי שהיה בו אלמנט חיצוני לו כביכול שמתלבש בו, זאת הנשמה. הנשמה יכולה לאפשר לגוף לא להיגרר אחר המצב העווה והחשוך שלו, אלא להאיר ולהזדקך. אז אם כן, הנשמה מאפשרת לגוף לצאת מידי חסרונו בעבודת האדם, שהאדם הוא השילוב של אותו גוף ונשמה. אבל רמח"ל מוסיף כאן בקטע שקראנו בדעת תבונות ודרך השם, שגם לנשמה עצמה יש התעלות, למעשה התעלות אינסופית, בעקבות זה שהיא מזככת את הגוף. כי ברגע שיש בנשמה את היכולת לזכך, היא בעצם כמו הקדוש ברוך הוא נותנת, היא לא מקבלת אור מהשם, היא בעצמה מעניקה אור. בתוך האדם עצמו יש כביכול מהות שיכולה להעניק לו, לפנק אותו, להטיב לו ולהסיף לו אור. המהות הזאת של הנשמה ברגע שהיא מזככת את הגוף, היא בעצמה מתעלה, כי היא נהיית דומה לבוראה, ובעולם הרוחני להתקרב לקדוש ברוך הוא זה לא במרחק פיזיקלי, אלא בהתדמות, כי הדומה ידבק בדומה. לכן כשהנשמה בעצם מטיבה אל הגוף, היא בעצמה משתלמת. כשהיא מטיבה אל הגוף, הגוף מזדקך, הוא מאפשר לנשמה יותר לגדול. כי כמה שבעצם הגוף זך יותר, או הכלי זך יותר, אז גם האור שבו יותר מתפרס. דברים שהרמח"ל מעריך בהם, כי כמה שיש יכולת כביכול למנורה לקבל יותר חשמל, כך יהיה יותר אור. אז כשהגוף מזדקך, הנשמה מהירה יותר. כשהנשמה מהירה יותר, היא מיטיבה לגוף ומשתלמת בכך. ואז זה תהליך בעצם אינסופי שכל הזמן מזין את עצמו. כמה שהיא מגדילה את הגוף, מזככת אותו, כך היא יותר נותנת. וכשהיא נותנת, היא בעצמה משתלמת, כי היא מתקרבת לבוראה. זה בעצם המהלך שהרמח"ל מסביר לנו ככה, אמרתי את זה בקצירת העומר, בדברים קצרים, כדי להסביר למה יש את הכפלות הזאת של גוף ונשמה. אני רוצה להמשיך, במסביר, עד לפני שאני... כן. אני אומר, זה מסביר אולי למה יש גוף ונשמה, זה לא מסביר למה צריך לברוא את זה כשתי יצירות נפרדות. מה, איך זה יכול להיות יצירה אחת? ואתה מתכוון? אני אומר, זה... באופן יהודי פשוט, הייתי רוצה להגיד שהעולם הוא מתחיל מאיזשהו מקור של אחדות, אותו מקור של אחדות הוא עכשיו הולך ומתפרד, והיה לי יותר נוח לצייר ציור, בדומה למשל שנפש החיים הביא, של המים, של הידים שהופכים למים, שזה אותו דבר בעצמו, שהוא עכשיו הופך בתהליכי עיבוי וירידה, לכלי, למשהו אחר, או כמו המשל של הקרח והמים שהבאת בשיעור הקודם. כאן אתה כבר בתחילת התהליך מצביע על דואליות, בלשון של הגמרא בסנהדרין, הורמיז ואהורמיז, במקום להתחיל מאיזשהו מקום אחדותי. שאלה מצוינת. קודם כל, אני חושב שהאחדות היא כן נמצאת פה בשורש, כי הגוף עצמו נוצר, כמו שאמרת, בתהליך התעבות, כלומר, הוא עיבוי של האור, הוא לא דבר נפרד. אנחנו תכף נראה בדעת אלוקים, על פי האוצרות חיים, איך הגוף עצמו נוצר מתוך הנשמה. אבל עדיין אנחנו רואים שיש תהליך שבו האורות יוצאים, הופכים לגוף, ואז חוזרים חזרה, הגוף נשאר בחוץ, ושוב באים האורות. זה התהליך הדואלי. הדואלי נוצר רק לאחר האחדות הראשונית. כלומר, הייתה אחדות ראשונית, ואז הסתלקות מסוימת שהשאירה את הגוף לבדו, והחדירה בו חזרה אורות זקים, ככה שיש לנו אור וכלי. אז כן, הרמח"ל בדיוק נדרש לשאלה הזאת, למה צריך את הדואליות הזאת בסופו של דבר? נכון שהכל מתחיל ממהלך אחדותי, אבל למה בסוף זה מגיע למצב דואלי? והתשובה שהוא טוען, זה מה שאמרנו, קודם כל, כדי שהגוף יוכל להיחלץ מהגופניות שלו, הוא צריך אלמנט חיצוני, שנמצא בתוכו, שזה הנשמה, קצת כמו הנפש הבהמית והנפש האלוקית, בספר התניא, שרק כאשר מבינים שיש את שני החלקים האלה, יש יכולת באמת של איזון והשפעה הדדית. אם הגוף היה נותר לבדו כהתעבות של אור,
מה היה הכוח שגורם לו לצאת מתוך המצב הזה? הוא צריך כביכול איזה מעין כוח חיצוני שימשוך אותו, ואז ההתמודדות תהיה בין האור והחושך, בין הגוף והנשמה, בין הכלי והאור, זה צריך להיות בתוכו. זה הסבר אחד שהרמח"ל מביא, וקראנו גם בשבוע שעבר קטע מאיגרות של הרמח"ל, אולי נגיע אליו גם היום, אני מסופק, שהוא מפרט את הדברים יותר. אבל בהסבר שהוא אמר לנו כאן, יש כאן עוד אלמנט, כן? צריך את הדואליות הזאת כדי שבתוך האדם עצמו תהיה את ההטבה, שהוא יוכל להיטיב לעצמו, הנשמה מיטיבה אל הגוף בזה שהיא מזככת אותו. והאדם, כדי שהוא דומה לבוראו וידבק בבורא, צריך שהוא בעצם יהיה בפעולה של פנייה חוצה, של הטבה. ואז באופן הזה שהוא מיטיב, קודם כל לעצמו, לגוף שלו ומזכך אותו, הוא מתמגנט חזרה אל האלוקות. כלומר, התנועה היא שכשרוצים לדבוק בהשם, לא פונים אליו כביכול, אלא פונים למטה, אל הגוף, ודווקא על ידי זה נמשכים ונדבקים בו. כן. מישהו רצה לשאול משהו? כן, אני רציתי לשאול, להחזיר את הדיון לנקודה קצת יותר מוקדמת. אנחנו מניחים כל מיני הנחות, אבל בעצם אנחנו לא מבינים את ההנחות האלה. השינוי כאן מתחיל להיווצר מזה שיש אורות שיוצאים וחוזרים, ואורות שלא חוזרים. מה יוצר את ההפרדה הזאת? מה יוצר את האיכויות השונות באורות? אז באורות היה איזשהו נקודת מוצא שמאפשרת את ה... את השינוי הזה, את ההבחנה ביניהם, זאת אומרת שבאור עצמו הראשוני יש פה איזשהו החזקה של משהו כפול, שפתאום הוא מתפרט, שפתאום הוא מתגלה. נכון, כן. אז איפה השאלה? נכון, זה הרמח"ל, לפחות בשיטה שלו, שמייחס את הדברים לגוף ונשמה, בעצם הפרשנות הראשונית והמשמעותית על דברי הארי, מציין שכבר בתחילת ההצלה יש את השורש לגוף ולנשמה, לאור ולכלי. זה בעצם הרשימו. מה? מה יוצר את ההבחנה הזאת בתוך האור? מה מפריד? ההבחנה היא בין אורות פנימיים לבין אורות חיצוניים, בין הרשימו והקו. הרשימו בעצם זה אור שנשאר מהסתלקות האינסוף. זה החלל הזה שדיברנו עליו בהתחלה. זה אור שהוא בבחינת דין, הוא ריקני. יש בו רשימו, יש בו שאריות. ואז בשלב השני נכנס לתוך החלל, לתוך הרשימו, אור קו, שיש לו את האיכויות של פנייה חוצה. זה מעין התפשטות של האינסוף. וזה בבחינת הנשמה. כלומר, האיכות שמתקנת את הגוף, או מתקנת את המקום, מתקנת את הרשימו, את הכלי. בעצם שני אלמנטים האלה, הם הראשונים שיצרו איזושהי דואליות כזאת, שיש בעצם נסיגה של האור אינסוף. אל תוך עצמו, ובתוך הצמצום הזה נותר שאריות האור שנקראות רשימו, הם יהיו שורש לכל מה שיהיה בהמשך, הסתר פנים, נפש, גוף, כלי, ואז לתוכם פורץ האור, פורץ האור הזה של הקו, וכאשר הוא מתפשט בתוך האדם קדמון, ויוצא מהאוזניים ומהחותם, מה שקראנו, לא רואים שם עדיין את הכלי, למרות שהוא בלוע בו. למה הוא בלוע הכלי? כי במפגש בין הקו לרשימו כבר יש את הדואליות. כבר כאשר האור בוקע מאדם קדמון, הוא קולט לתוכו את הניצוצות האלה של הרשימו, שהם בבחינת דין. יש זרימה חוצה מאדם קדמון, אבל זה פוגש אור אחר. יש אטמוספירה של אור רשימו, שהאור שבוקע מתוך הקו, החוצה, כענפי אדם קדמון, כבר קולטים משהו מתוך אותם שאריות של האור הקדמון, הרשימו. והם לא מתגלים עדיין ככלים, אבל באורות הפה, שזה כבר יוצא החוצה ונסוג ומתרחק מהקו, אז הכלי הזה שהיה בעצם בבסיסו כבר באוזניים ובחותם, מתגלים כאן. כן, אז כן יש את הדואליות הזאת מלכתחילה. זאת אומרת, סליחה, שהחיבור שנוצר בין הרשימו והקו, אפילו שהם מתחברים, בגילוי שלהם כלפי העולם, בסופו של דבר, הוא גילוי שהוא נפרד. הם חוזרים כאילו למקורם, כי מאיפה נוצר באורות הפה חילוק? הרי זה, הוא מקבל ממקור אחד, הוא מקבל מאיזושהי הערה אחת.
מאיפה נוצר החילוק הזה? מאיפה יש אורות שחזרו וכאלה שלא חזרו? אנחנו יותר נראה את הפרטים פה בפנים, אבל כמו שאני אומר, השורש לזה הוא ברשים ובקו. שורש הכלי והאור. שורש הערת הפנים והסתר פנים. זה בעצם שתי תנועות שהיו בתחילת ההצלה. התנועה הראשונה, הסתלקות של האינסוף, צמצום, ותנועה שנייה, קו שבוקע. המפגש בין הקו לרשים ולאור שנותר אחרי הצמצום, הוא כבר יוצר איזשהו משהו שמתחיל הוויה של כלי ושל אור. של אור קלוש יותר, אור שהוא בבסיסו הוא דין, כמו שדיברנו בשיעור הקודם, על אורות שהם נסוגים אחורה שהם בבסיסם דין, לבין אורות שהם רחמים. וכאן, בדעת תבונות, הוא מסביר לנו למה מלכתחילה היצירה הייתה כזו. הוא במפורש אומר, זה יכל להיות אחרת. אז הקו והרשימו, עוד שנייה, עוד שאלה, הקו והרשימו הם השורש לאורות החור והפנים, הם הרחמים והדין, הם השורש לרחמים והדין, לאחור ופנים? כן, כן. אחור ופנים זה חלוקה שצריך לדבר עליה עוד, זה קצת בשלבים אחרים, גם באורות עצמם, סליחה, בכלים עצמם יש אחור ופנים, באורות יותר שייך לדבר על הסתלקות והתפשטות, אבל זה בעצם מתבסס על אותה חלוקה, אפשר לומר. באופן יותר מובהק מדובר על הערת פנים, הסתר פנים, גוף ונשמה, אור וכלי, חסד ודין. גם החור ופנים יכול להיכנס לכאן, אבל זה קצת יותר מורכב מבחינת המונחים של הארי. אבל באינטואיציה את צודקת לחלוטין. לפני שאנחנו ממשיכים, כן. על הרמח"ל, ברמח"ל משמע שבעצם הנשמה היא שלמה, ובעצם צריך את הגוף כדי לגרום לה גם להשתלם. להיות דומה לבורא ולהיטיב. נכון. לכאורה, זה כבר כאשר יש גוף ונשמה, כלומר שיש בן אדם. אנחנו מדברים עכשיו על אורות אחב, לכאורה, אין לי, כאילו, רואים שגם הנשמה מצד עצמה היא חסרה, לא רק בגלל שהגוף יעזור לה. הנשמה מצד עצמה חסרה, לא, והיא יכולה להשתלם גם, לכאורה, לא יודע, בלי הגוף. איך היא תשתלם בלי יכולת לתת לעוד אלמנט? כי אתה רואה שיש חיסרון גם בנשמה מצד עצמה לפני שבכלל יש גוף. איפה החיסרון? נראה לי שמה שבניהו מתכוון להגיד, כי אתה רואה שיש בתוך הנשמה גנוז כבר שורש של כלי שהוא לכאורה הגוף הדבר החסר, פשוט הוא לא גלוי בגלל שהוא נמצא בפנים בתוך הגוף של אדם קדמון. כשהוא יוצא החוצה, פתאום מסתבר שהחיסרון הזה כבר היה שם בפנים. אבל אני חושב שזאת בדיוק גם התשובה לשאלה. כל עוד הוא היה גנוז שם בפנים, לא בא לידי ביטוי הכוח המשתלם שבנשמה, בא לידי ביטוי רק הכוח השלם שבה. רק כאשר הוא יוצא החוצה, מתפרד ותופס נפרדות וממשות, יכול לצאת לפועל ולהופיע ככוח משתלם. תודה. תודה, אופיר, כן. אני מקבל את הדברים, יישר כוח. רק רוצה לחדד, אבל לא ניכנס לסוגיות מורכבות בתוך המלכות של אינסוף, והשורש הדין שהיה גנוז כבר באינסוף עצמו, עוד לפני הצמצום. אבל בפשטות הדברים כאן, כשהיה כלי בלוע בתוך אורות הנשמה, עוד לפני שהוא התפרד, זה לא מצד הנשמה. הכלי שהיה בלוע בה זה במפגש שבין הקו לרשימו. אז הכלי שבלוע בה הוא כבר לא מצידה, הוא בכלל מצד הרשימו. הנשמה שייכת לקו שבוקע מהאינסוף. כולה חסד. אם היה בשורשים של כלי, זה לא מצד עצמה. כשהאורות בקעו מתוך אדם קדמון, כביכול הם יוצאים מהאוזן, הם כבר פוגשים אטמוספירה של רשימו. ואז במפגש ביניהם יש איזשהו אור חזק וקצת כלי, אבל הכלי הזה הוא לא מצד הנשמה שבוקעת, כן? הוא מצד הרשימו שקיים שם מהצמצום. אז שורש הגוף הוא כביכול לא מצד הנשמה מצד עצמה. כמובן יש להאריך בזה, אבל זה לצורך הדברים שלנו. אני רוצה להתקדם לעוד משל שנתעסק בו הרבה, ומביא אותו רמח"ל בספר דת תבונות חלק ב', נמצא בספר גנזי רמח"ל. ושם יש דיון בין הנשמה והשכל גם כן, והוא מביא את המשל של החיגר והסומה. זה יסוד שנצטרך ללכת איתו הרבה ביחסים בין גוף לנשמה. אני אספר, לא הבאתי את הטקסט עצמו, שלחתי לכם את זה בוואטסאפ כדי לא להאריך, אבל מדובר בחז"ל, על נפש כי תחטא,
ומה זה נפש כי תחטא? הנפש חוטאת. חז"ל מביאים שהנשמה באה לבורא עולם לאחר 120, ואומרת לו, זה לא אני שחטאתי. הנפש לא חטא, זה הגוף חטא. אני מאז שיצאתי מהגוף לאחר 120, אני פורחת באוויר ולא עושה כלום. הקדוש ברוך הוא בא אל הגוף ובתביעות, למה חטאת? אומר הגוף, אני לא חטאתי, זה הנשמה חטאה. מהרגע שיזברתי, אני שוכב פה כפגר, לא זז, לא עושה שום דבר. אז מי חטא, הגוף או הנשמה? חז"ל מביא משל למלך שהיה לו פרדס עם אילנות יפים, והוא לקח שני שומרים לשמור, הוא עשה בשכל, הוא לקח שומר אחד שהוא חיגר, בלי רגליים, ושומר שני שהוא עיוור, בלי עיניים, ונתן להם לשמור על הפירות. לאחר כמה זמן, החיגר אמר לעיוור, אני רואה פה פירות ממש יפים, בוא נאכל אותם. אמר העיוור, איך אני יכול ללכת? אני לא רואה. והחיגר אמר, גם אני לא יכול ללכת כי אין לי רגליים. מה עשו? לקח העיוור את החיגר, הרכיב אותו על הכתפיים, ואז הם הלכו ביחד אל העץ. החיגר שהיה על הכתפיים של העיוור שימש כעיניים, והעיוור תפקד כרגליים. לאחר זמן בא המלך ואמר, איפה הפירות שלי? אמר החיגר, זה לא אני, אין לי רגליים, אני יכול ללכת לעצים. העיוור אמר, זה ודאי לא אני, אני לא רואה את העצים. מה עשה המלך שפיקח היה, הרכיב את החיגר על העיוור ודן את שניהם כאחד. כך הקדוש ברוך הוא ידון את הגוף ואת הנשמה ביחד, כי רק בשילוב שלהם הם עשויים באמת לחטוא. הרמח"ל, בגנזי רמח"ל, מביא את כל העניין הזה כתשובה ללמה יש גוף ונשמה. אבל בעוד אצל חז"ל זה מעין טרוניה של הקדוש ברוך הוא, העמדה לדין, כן? שהנפש והגוף ביחד עושים את החטא, אצל הרמח"ל זה בא בכיוון הרבה יותר פוזיטיבי, כן? הנשמה צריכה את הגוף כדי שהיא תוכל לבחור בין טוב לרע, וכשהיא בוחרת בין טוב לרע היא משתלמת, היא יכולה לקבל את השכר שלה מאת השם בלי בושת פנים, היא נהיית דומה לקדוש ברוך הוא, שהשלמות שלה היא עצמותית לה, היא לא מקבלת כל הזמן את השלמות מבחוץ, אלא היא עצמה בבחינת נותנת, מקריבה, מוסרת את נפשה. הנשמה חייבת גוף כדי שהוא יאפשר לה לעשות את הבחירה, כי הנשמה מצד עצמה אין לה בחירה חופשית, היא רואה את האלוקות כל הזמן, היא כמו החיגר, היא נמצאת במקום שלמה, אין לה אפשרות להתקדם, בעוד שהגוף מצד עצמו, בלי הנשמה, הוא כמו העיוור, הוא לא רואה שום דבר. רק היכולת של שניהם בתרכובת ביחד מאפשרת להם באמת לתפקד. תראו את דברי הרב יהושע ויצמן במקור 3, מאוד מאוד יפה איך שהוא מסביר את המשל של חז"ל. הרואה את כבוד השם בבהירות, אין לו יכולת בחירה ואינו יכול לחטוא. יכולת הבחירה נובעת מיות האדם סומה, היא הקוראת עליו שם מהלך. ובעולם הבא בו השלים האדם את תפקידו והאמת גלויה לפניו, הרי הוא יושב ועומד. איננו מהלך, כי אותו חיגר. כלומר, אין יכולת התקדמות, כולנו כביכול כמו חיגר, אם אנחנו נשמה. רק הגוף, בגלל שהוא מתחיל מנקודת מצב נמוכה, הוא יכול להתקדם. נתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. המלאך הוא נקרא עומד, כי הוא סטטי, הוא שלם כבר. דווקא האדם הוא משתלם ומתקדם. מול הגוף עומדת הנשמה, רואה הכל, רואה ואינה נראית. מקורה בעולמות העליונים והאמת האלוקית גלויה לפניה. לנשמה אין יכולת בחירה כיוון שהיא רואה את האמת. על כן היא חיגרת. אינה יכולה להלך ממדרגה למדרגה, כיוון שהבחירה היא הנותנת את היכולת להלך. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הרכיב את הנשמה בתוך הגוף, ואפשר לנו גם ללכת ולהתקדם, וגם לבחור בטוב. את הבחירה אנחנו מקבלים מתוך האור הנשמתי שקורא לנו לצמוח, ואת ההתקדמות עצמה, הנשמה יכולה לעשות רק בעזרת הגוף, שהוא מתחיל נמוך ויכול לטפס מעלה ומעלה להזדקך. אילולי ברא הקדוש ברוך הוא את הנשמה בתוכנו, לא היינו יכולים להתקדם. אז האזימות אנחנו מקבלים מהנשמה. את עצם ההתקדמות זה בכוח הגוף. איפה הוא אומר את זה, הרב ויצמן? אני מצאתי את זה באינטרנט, תחפש את המשל החיגר והסומה, ובעזרת השם בקבוצה אני אשלח את, אם יש לי, אני לא בטוח שיש לי את גנזי הרמח"ל על המחשב, אני אשלח את המקור ברמח"ל עצמו. זה המשל שהרמח"ל משתמש בו. אבל מאוד יפה, נכון? כלומר, יכולת לקחת את המדרש ולראות למה זה, למה דווקא העיוור הוא הגוף והנשמה היא חיגר. אבל אפשר ככה בחידוד לשון להגיד שממש זה שורש הטוב וזה גם שורש הרע. זה כמו הכפירה והאמונה, זאת אומרת
השילוב הזה בין שניהם הוא המקור לכל הבעיות, והוא הפוטנציאל לכל צמיחה שהיא. אין לנו איזה תכלית להפריד אותם חזרה או להגיע למצב של התעיינות הגוף. למה באמת אין? אתה צודק שאין, אבל למה לפי שיטתך זה מובן? אני חושב שאז יהיה קץ האדם, קץ העולם, זאת אומרת, כי לא תהיה התקדמות, זאת אומרת, נחזור כולנו להיות, נגיד את זה באור פשוט, להתעיין ב... שזה באמת המצב הזה של אור פשוט וההתעיינות, זה המצב של עולם הבא במרבית הדתות, כן? שיש בעצם דיבור על התעיינות של הנשמה, היציאה, ההערה, מה שנקרא הנירוונה למשל, או בדתות הנצרות, מלכות השמיים, זה היכולת להיגמל מהגוף החומרי והחשוך שבו שורש החטא, ולהידבק בבורא, אבל ביהדות, הרמח"ל מדגיש את זה שוב ושוב בדעת תבונות, האידאל כמו שאמרנו בכמה שיעורים בעבר, הוא תחיית המתים, שגם הגוף וגם הנשמה ירכיבו אותם חזרה והם יקבלו את שכרם מושלם. במקור הקודם שראינו בדעת תבונות גם התחדש לנו שגם כאשר הגוף יאבד את זוהמתו וכבר לא יהיה בו יצר הרע, הוא ילך ויזדקך עוד ועוד, כי תמיד תהיה את הדואליות הזאת שהנשמה מזככת את הגוף, כל כמה שהיא מזככת אותו והוא גדל וזוהר יותר, שקוף יותר, ככה היא יכולה יותר לגדול בעצמה, היא נותנת ומגדילה אותו, וכמה שהוא גדל יותר גדלה בעצמה, וכן הלאה, על זה הדרך. תחזרו אחרי זה שוב פעם לפירוש הזה של הרב פרינד לדרך, שהוא מסביר את העילוי האינסופי שיש דווקא בכוח הדואליות הזאת שקיימת. הענקה לאלמנט שמזדכך, ושוב הענקה לאלמנט שמזדכך, וכמה שהוא מזדכך הוא מאפשר להעניק יותר. יש יותר capacity לנשמה כביכול לתת כשהגוף מזדכך. טוב, עכשיו נתחיל לדעת אלוקים. מקור חמש. הנה אורות אלה דעקודים בצאתה מן הפה דאדם קדמון בלתי מושלמים יצאו, וזה מפני שכוונת המעציל הייתה לתת גילוי במקום זה להוויית הכלים כדי להלביש אחר כך האורות בתוכם, ועל ידי זה יוכלו המקבלים לקבלם. ואומנם אם היו האורות יוצאים מיד בכל שלמותם לא הייתה יכולת בכלים להתהוות, לכן יצאו מתחילה בלתי מושלמים, ואז הוצרכו לחזור ולעלות אל שורשם להשתלם שם. והנה בעת חזרת האורות וסילוקם נגלית בחינת הכלים. יש פה עוד איזה ניואנס מסוים, שלא נדרשנו אליו עד עכשיו, וגם לא ברור למה הוא כל כך נחוץ, אבל מדובר פה על מעין מניפולציה כזאת, שהאורות שיוצאים מפה עד האדם קדמון לא יוצאים בשלמות שלהם, ולכן הם חייבים לסגת חזרה אל בסיס האם, אל פנימיות אדם קדמון, שהוא בבחינה של ערכים נחשב כאינסוף, ואז כשהם חוזרים חזרה, נותר משהו מאחור. מה שנותר מאחור זה שורשי הכלים. אם הם היו יוצאים מלכתחילה בצורה מושלמת, הם לא היו צריכים לחזור חזרה להשתלם, אז גם לא היה אפשרות לכלי להתהוות. אז כביכול, אני קורא לזה מניפולציה, כביכול, במובן הזה שבגלל שהקדוש ברוך הוא מוציא אותם חוסר שלמות, הם נאלצים לסגת, ואז הנה, אופ, יש לנו כלי. זה הדרך שהריפו מתאר בארצות חיים, את הנסיגה הזאת של האור. אנחנו דיברנו לפני זה שזה היה מגלל ביטוש, לא? שדווקא בפה יש את העניין של הביטוש של האורות. נכון. שזה כלי אחד. פה זה כאילו סבר אחר, או שזה המשך של הנקודה הזאת? זה נושא מורכב, אבל זה המשך של הדבר. הביטוש של האורות הוא מתבצע בשעה שהם יוצאים. הוא מתחיל בפה, אבל הוא כל הזמן לאורך יציאת האורות מהפה, האורות הפנימיים והמקיפים ששורשם באוזניים ובחותם, יוצאים וממשיכים לבטש זה בזה, וכשהם חוזרים נותר הכלי. כלומר, זה תהליך מתמשך. ברמח"ל יש עריכות לזה שבעצם בתוך הפה הביטוש יצר גוף ונשמה, אבל לא בהפרדה. צריך שביניהם תהיה הפרדה, ולכן הם צריכים לצאת ולסגת חזרה. אז בעצם שורשי הכלים או שורשי האותיות מתחילים בכלי הזה שנקרא אות ד', כפי שדיברנו, אור פנימי ואור מקיף, כלי פנימי וכלי חיצון, אבל כשהוא יצא החוצה נוצר כל כף בית האותיות, ובעצם זה מה שמהווה שורש לכך שלא די שיש לנו גוף ונשמה, אלא שהגוף והנשמה לא מחוברים ביחד, אלא נפרדים. שהגוף יהיה גוף, רק אחר כך תיכנס אליו הנשמה.
זה מה שמהווה גם את האפשרות של מוות לאחר מכן, או תחיית המתים, כי אין ביניהם קשר אינטגרלי כמו שהם היו בתוך הפה. כבר בתוך הפה היה את שורשי הכלים, אבל האפשרות שהכלי יהיה נפרד מן האור, זה קורה רק ביציאה של האורות החוצה. ונפרש תחילה יציאת האורות מפה אדם קדמון. דע, שכל מאור בשלמותו יש בו ה' מדרגות של אור פנימי, והם נרן חי. ואומנם אורות אלה דעקודים בצטם לא יצאו אלא בבחינת האור הפחות שבהם הנקרא נפש. כלומר, האורות, כשהם יצאו מהפה של אדם קדמון, הם יצאו רק בדרגה הנמוכה, הקלושה והרחוקה ביותר של האור, שהוא הדרגה שנקראת נפש. למה הם יצאו בדרגה הנמוכה ביותר? כי כל משמעות יציאת האורות מהפה היא כדי ליצור כלי. אז לכן האור יוצא ברמה הכי גסה שלו כביכול, בדרגת נפש שלו, כדי שכשהוא יסוג חזרה, יישאר הכלי. אם האור היה יוצא בדרגת החיה או היחידה או הרוח, לא היה לנו את האפשרות למתוח עד הקצה את האור כדי להוות בסיס של כלי. אני רק אגיד בקצרה ולא ניכנס לזה, מה הכוונה נרן חי? הנרן חי זה נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. נפש זה החלק הרוחני שבאדם, ששייך לצרכים שלו, שהוא שותף גם לכל הבהמות והחיות, הנפש הבהמית, צרכים, אכילה, שתייה. הרוח, הנפש, סליחה, היא משכנה בכבד, הרוח משכנה בלב, והיא שייכת לעולם הרגשות, היראה והאהבה, דברים שקיימים רק באדם. הנשמה משכנה במוח, והיא שייכת לשאיפה אל הרוחניות, אל הנשגב, הדבקות בהשם, ומעבר לה יש את החיה והיחידה. החיה נקרא מקיף פנימי, והיחידה מקיף חוזר. לא ניכנס לזה כרגע, אבל אלה דרגות, כפי שדיברנו באחד השיעורים הראשונים, של שאיפות שיש לאדם, שמות ההיה שלו, היכולת לשאוף אל דרגות שעדיין אינם, הן מקיפות עליו כביכול. כל האורות האלה של הנרן חי, אנחנו נראה איך היציאה של אורות העקודים ישתלמו ויגיעו גם כן אליהם, אבל בתור התחלה יצא רק דרגת הנפש. והנה סדר יציאת העשר ספירות דעקודים כך הייתה. תחילה יצאה ספירת המלכות. האור שבקע ראשונה מקביל למה שיהיה לעתיד ספירת המלכות, הנמוכה, נפש. וכאמור, לא נתגלתה בבצטה אלא בחינת נפש בלבד. אחר כך יצא היסוד, גם הוא בבחינת נפש לבד לעצמו. אלא שעל ידי יציאתו נתווספה הערה במלכות, והיינו שנגלה בבחינת הרוח. והטעמו, כי הרוח באה מן הוו קצוות, ולכן בצאת היסוד, שהוא התחתית של הוו קצוות, מתחיל להתגלות במלכות מדרגה אחת של הרוח. אבל אין נשלמת בחינת הרוח עד אחר כך, שיצאו כל הוו קצוות, חגת תנאי, חסד גבורה, תפארת, נצח עוד יסוד, שמבין כולם נשלמת בחינת הרוח במלכות. תכף נמשיך, כי הוא ידבר על הבינה, החוכמה והכתר. אלה מקבילים לחמשת הפרצופים, אריך, אבא ואימה, זרן פין ונוקבה. אבל מה בעצם קורה פה? קודם כל ברמה הטכנית, אני מסביר. כשהאורות יוצאים, האור שיוצא תחילה, הוא האור הנמוך ביותר, אור המלכות. אבל יש שיירה של אורות, כלומר, פעימות של זרימה של אור שיוצאים מתוך האדם קדמון. כולם יוצאים בדרגת נפש, אבל כאשר האור של המלכות הרחוק יותר, יוצא כנפש, ואחריו באור היסוד, שגם הוא כנפש, הוא מתפקד עבור המלכות כרוח. כי בעצם זעיר אנפין, אבב קצוות, הם בדרגה גבוהה יותר משל המלכות. אז גם הנפש של זעיר אנפין, של אבב קצוות, נחשבת כרוח ביחס למלכות. נמשיך עוד עד סוף הקטע ואז תוכלו לשאול כדי להבין את זה. אחר שהשלימו וו קצוות לצאת, יצאה הבינה, ספירת הבינה, בבחינת נפש לעצמה, ובבחינת רוח לזעיר אנפין, ובבחינת נשמה אל המלכות. המלכות שיצאה ראשונה מקבלת עכשיו אור מלמעלה, לא רק את האור של הוו קצוות של זעיר אנפין, אלא גם את האור של הבינה, שמקבילה לנשמה. היא הנשמה ביחס למלכות, המלכות משתלמת מהאור שזורם אליה, למרות שהבינה מצד עצמה היא רק בדרגה של נפש, אבל הדרגה הנמוכה של הבינה נתפסת כדרגה גבוהה של נשמה ביחס אל המלכות.
אחר כך יצאה חוכמה בבחינת נפש לעצמה, בבחינת רוח אל הבינה, בבחינת נשמה אל הזער אנפין, ובבחינת חיה אל המלכות. אחר כך יצא הכתר, והוא האחרון, בבחינת נפש לעצמו, בבחינת רוח אל החוכמה שתכתב, בבחינת נשמה לבינה, בבחינת חיה אל זער אנפין, ובבחינת יחידה אל המלכות. וכיוון שהכתר הזה, שיצא אחרון לכל הספירות העקודים, לא יצא אלא בבחינת נפש בלבד, הרי שכללות עולם העקודים לא יצא באמת, אלא בדרגה דה נפש בלבד. כלומר, לכאורה המלכות קיבלה פעימות של אור שהעלו את דרגתה מנפש, אחרי זה לרוח, אחרי זה לנשמה, לחיה, עד ליחידה. אבל בגלל שהקצה גבול העליון שלנו הוא בספירת הכתר האחרונה שיצא מפה דאדם קדמון, והוא יצא רק בדרגת נפש, אז כביכול הגבול העליון שלנו הוא רק בנפש. הכי גבוה שאנחנו משיגים הוא הנמוך ביותר ביחס לעולם העליון. אז כל עולם העקודים נחשב שיצא בדרגה דה נפש. והנה, מכל ספירות עולם העקודים, לא נשלמה בכל חמשת אורותיה נרן חי זולתי דרגה דה מלכות בלבד. אבל שאר הספירות שעליה לא נשלמו בצאתם מפה דה אדם קדמון, ונשארו מחוסרי התשלום כל אחת כפי מדרגתה, למען יצטרכו לחזור ולעלות אל המעצי להשתלם שם, שעל ידי סילוקם של אורות תושלם בחינת הכלים למטה. כאן האוצרות חיים מסביר לנו מהי הדרגה הזאת שאמרנו שהם יצאו חסרי שלמות. המלכות אמנם קיבלה בכל זרימת האור את כל האורות האפשריים לה. היא קיבלה נפש ורוח ונשמה וחיה ויחידה. אבל כל שאר האורות שמעליה נמצאים בתהליך פירמידה כזה, תהליך הדרגתי של היקלשות האור. כי למשל, ספירת הרוח, זער אנפין, שנמצאת מעל המלכות, לא קיבלה מעליה אלא רק ארבע הערות, מהכתר, מהחוכמה, מהבינה ושל עצמה. אז לכן, אמנם המלכות נמצאת בדרגת נרן חי, אבל הרוח למשל נמצא רק בדרגת נפש, רוח, נשמה וחיה, אין לו את היחידה. לבינה יש נפש, רוח, נשמה, בלי חיה ויחידה. לחוכמה יש רק נפש, רוח ונשמה, נפש ורוח, ולכתר עצמו יש רק נפש. אז כולם לא קיבלו את כל השלמות שלהם. האור לא יצא בכל מילואו, בכל חמשת הפרצופים, בכל היכולת של הנשמה שלנו להאיר ברובד של הצרכים ושל הרגשות ושל השכל ושל המקיפים. אז ברגע שהם לא יצלו מושלמים, זאת הסיבה שהם חוזרים חזרה לפד האדם קדמון להשתלם. וכשהם חוזרים חזרה, מה שיוותר בחוץ זה הכלי. זה האור שנותר מכל הנסיגה של האורות חזרה פנים. תכף נמשיך הלאה בטקסט, ושוב, גם השיעור הזה וגם השיעור הבא יהיו קצת טכניים, כדי שנוכל להתקדם במהירות במהלך של הספר, וכשנצטרך ניתן את המשמעויות. אבל לפני שאנחנו ממשיכים, אני רוצה לשאול אתכם אם עד כאן הדברים ברורים, לפחות בציור שלהם, או שיש איזה שהם מושגים שלא הבנתם. המלכות שאנחנו מדברים עליה היא שונה, היא בוודאי במדרגה אחרת מהמלכות שאנחנו כאן בעולם שלנו, אבל היא כל כך שונה שהן נבדלות גם במדרגות, כי המלכות היא בדרך כלל החסרה, ושאר הספירות הן המלאות, וכאן אנחנו מדברים על איזשהו מצב הופכי, אז אין השתקפות מלאה בין המלכות העליונה, המלכות דאצילות, למלכות שלנו? אז קודם כל זו שאלה מצוינת, ובאמת הארי מיד יידרש אליה בכך שהוא יגיד שכשהאורות יחזרו, האורות לא יחזרו באותה עוצמה שהם יצאו. אפילו כשהם יצאו הם לא יצאו בדרגה הגבוהה שלהם, וגם כשהם יחזרו הם יחזרו עוד דרגה אחת נמוכה יותר. למה? כי אם הם יחזרו באותה עוצמה שהם יצאו, שוב פעם הכלי יתבטל. אז לכן כשהם יצאו, כביכול האדם קדמון ישאיר בתוכו את דרגת הכתר ויוציא רק מחוכמה ומטה, כך שבסוף בסוף מה שיוותר בלי אור זה באמת יהיה המלכות. כאן אנחנו נראה שהמלכות היא באמת ריקה וחסרה וזקוקה להשתלב. אבל ביציאה של האורות, בשלב הזה שאנחנו רואים שהמלכות היא השלמה ביותר, תכף נראה שגם הזער אנפין ישתלם, כשהוא יעלה חזרה אל פה אדם קדמון, גם יהיה תהליך של השתלמות. המלכות והזער אנפין הם בעצם שורש כל ההוויה שלה. הם שורש של העולם הזה. ולכן הם צריכים להשתלם בדרגה המקסימלית כגוף ונפש, וכל התכלית של ההערות שיבואו מאבא ומאמא ומעריך,
כל כולם לא נועדו אלא להעניק אל הזר אנפין ובעיקר אל המלכות. כלומר, הדרגה הזאת הראשונה שאנחנו רואים שהמלכות מלאה, היא בעצם מייצגת לנו כבר את התכלית שלשם הכל יגיע, שהמלכות תהיה אשת חיל עטרת בעלה, היא תהיה המנוחה שכל השש אלפי שנים, כל עבודת האדם, כל ששת ימי השבוע, כולם מגיעים בסוף אל המנוחה, שהמלכות היא משתלמת, וכל תכלית ההטבה של הבורא היא כמובן כדי להעלות את האדם. לכן דווקא המלכות כאן היא הגבוהה ביותר. אז יש לזה באמת תהליך שלא נראה לו מקבילה בעולם שלנו, שהמלכות חסרה וצריכה להשתלם, אבל ביציאה הראשונית הזאת, כשהמלכות היא השתלמה, דווקא היא ראשונה, אז זה כבר מייצג לנו את מה שיהיה בסוף. שהמלכות היא תכלית כל השלמות. תודה. בסדר. עוד שאלות? אפשר לשאול עוד שאלה? כן. כל הרוח, נשמה, חיה יחידה, שיצאו חסרים, יצאו חסרים בכל העשר ספירות שלהם, או שגם פה אנחנו נעשה איזה משחק של זום אין וזום אאוט, ונגיד רק המלכויות שלהם יצאו חסרות, אבל בעצם כל התשע ספירות שלהם יצאו שלמות או משהו כזה. אני מנסה שנייה להבין, האם כל השאלה טובה, אני לא יודע לענות עליה, כלומר, בתוך דברי הארי עצמו, לא מדובר על תשע ספירות שבתוך עולמות העקודים. הפירוט הזה יופיע יותר בעולמות הנקודים, ובעיקר אצל הרשש ואצל הרמח"ל והלשם, אבל כאן מדובר כביכול על הספירות עצמם בגולמיותם. אין עדיין דיבור שכל ספירה וספירה מכילה עשר ספירות, כן? לפחות בארי עצמו זה לא מופיע, למיטב ידיעתי. אז לכן, כשהם יצאו חסרים, יצאו כל כולם חסרים. הרוח היה לו, הזר אנפין, כביכול, פרצוף זר אנפין, יצא חסר בכללותו מהאורות של החיה, למשל. והבינה, בכללותה יצאה חסרה מהחיה והיחידה וכל מה שאמרנו. אבל לא מדובר על פירוט לתוך עשר ספירות. אם תתקלו במשהו אחר, אני אשמח לראות, אבל בפשטות מדובר פה על מצב טרום התפרדות לספירות שבתוך כל פרצוף ופרצוף. והדברים גם הגיוניים, כי ראינו באורות האוזניים והחותם, שאפילו בקושי היה לנו עשר ספירות שמקופלות בתוכם חמש פרצופים, אחרי זה התחיל הוויה של כלי אחד, רק בהמשך יהיו עשרה כלים, אנחנו עוד לא בשלב שיש פירוט, לפחות שוב אני מדבר על רובד הארי, של תתי חלוקות בתוך הפרצופים והאורות עצמם. כמובן שברשש זה כבר יראה אחרת, אני לא יודע אבל באופן ספציפי מה הוא אומר על אורות העקודים, אני יודע מה הוא אומר על עולמות השבירה, שם הוא מדבר על אורך ועובי, ואיך שכל פרצוף מכיל בעצם את כל הפרצופים עצמם וכן הלאה. בסדר? עוד שאלות? אוקיי, אז אנחנו תכף נמשיך. שלושת אפשר לנסות להגביל בין שלושת העולמות שדיברנו עליהם, לבין ארבע עולמות, לבין אצילות, בריאה, יצירה ועשייה? יש איזו הקבלה? דיברנו על זה בהתחלה, יש הקבלה בין לא שלושת העולמות אלא ארבעת העולמות, כאשר השערות נמצאות מעל האוזניים, חותם והפה, השערות מקבילות לאב, האוזניים חותם פה מקבילים לסג, והעולמות שיבואו לאחר מכן מהפה ומטה, מה ובן. אז יש תיאור שכזה, כאשר בפרט, אמנם זה לא תיאור שלם, כי אנחנו נתכנס אליו בהמשך, שלא היה בהתחלה אלא את האורות האב והסג בלבד. אבל יש כאן חלוקה לארבע, השערות, האוזניים, החותם והפה. למרות שהאוזניים והחותם והפה, אני לא רוצה להיכנס למורכבות הזאת כרגע, כולם שייכים לסג, והאורות של העיניים, שהם יהיו אורות הנקודים, הם יהיו סג דה סג שיפכו לבן, ואז האורות של המצח יהיו אורות המה. אז סך הכל אב, סג, מה ובן, מתחלקים לארבעת העולמות של אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. אם תסתכלו במקורות ששלחתי בשיעור הקודם, כדאי שתקראו את זה בעצמכם, יש שם עריכות דברים של הספר טל אורות, איך ש... כל עולם ועולם תמיד מתחלק לארבע, בהתאם ליוד קי וו קי. יוד זה התפשטות, קי נסיגה, וו התפשטות שנייה וקלושה יותר, והקי האחרונה זה שוב נסיגה. הם מקבילים לאב, סג, מה ובן, אצילות, בריאה, יצירה ועשייה, ובכל עולם ועולם תהיה את החלוקה המרובעת הזאת. טוב, אז בואו נמשיך.
אז דיברנו על היציאה, עד עכשיו דיברנו על יציאת האורות, וראינו איך המלכות היא זו שהשתלמה ביותר, ושאר האורות נמצאים חסרים, והם עולים חזרה למעלה. עכשיו נדבר על החזרה פנימה לתוך הפה של אדם קדמון, ובשיעור הבא בעזרת השם נדבר על היציאה השנייה, שהיא תהיה בעצם כניסת אותם אורות אל הכלי שנותר בחוץ. הנה אורות העקודים ביציאתם, יצאה המלכות ראשונה ובחינת הכתר באחרונה. החטא כאשר חזרו להסתלק היה להפך, כי הכתר נסתלק בראשונה והמלכות באחרונה. למה יש את ההיפוך הזה? זה פשוט, מי שיצא ראשון נכנס אחרון. הכתר הוא הקרוב ביותר לפה של אדם קדמון, וממנו ואילך יש שיירה של ספירות עד המלכות שנמצאת מרוחקת ביותר מהפה של אדם קדמון. כאשר הם יחזרו, הנשיפה תחזור לתוך האדם קדמון, הכתר ייכנס ראשון. והנה כאשר עלה הכתר ונסתלק בפה אדם קדמון, עלתה החוכמה אחריו ועמדה במקום הכתר. ועל דרך זה עלו כולם זה אחר זה עד המלכות שעלתה למקום היסוד. ועל ידי עלייתם למעלה ממקומם, מוכרחו שנתווספה בכולם תוספת הערה. כי הם מתקרבים למקור. עכשיו שימו לב, הארי מחלק את זה כביכול לתנועות. הוא לוקח פריים פריים, מקטע מקטע, ומתאר את הכניסה של האוויר או של האורות פנימה לאדם קדמון, איך הם הולכים בשלב אחרי שלב. אז השלב הראשוני זה שכל האורות עולים דרגה אחת. הכתר נכנס ונבלל בתוך הפה, ומה שעומד עכשיו סמוך לפה של אדם קדמון זאת החוכמה. כל האורות עלו דרגה אחת, אז המלכות עולה למקום שהיה היסוד, היסוד עלה למקום שנמצאת הבינה, סליחה, הנצח והעוד וכן הלאה. והבינה עולה למקום שהייתה החוכמה. עכשיו, כשהם נסוגים, יש איזו תוספת הערה. ומהי התוספת שנתווספה בעשר ספירות העקודים בסילוק הכתר במעצילו? הנה המלכות שכבר הייתה שלמה בהי בחינות אור פנימי שבא כנל, שהיא קיבלה נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה, בזכות חמשת הפעימות של האורות שנמצאים מעליה, כן? עתה נתווסף בה גם אור מקיף תחתון כנגד בחינת חיה דפנימיות, כנגד מה שנקרא חיה, לא יחידה, אלא חיה, המקבילה אל החוכמה, שבתוך המלכות היא מקבלת עכשיו אור מקיף. זה המקיף. זרן פין נתווסף פה בחינת יחידה דאור פנימי. זרן פין שהיה מעליה, היה לו רק נפש, רוח, נשמה, חיה, עכשיו הוא מקבל גם יחידה של אור פנימי, כי הוא עלה בדרגה. הבינה נתווספה בבחינת חיה, והחוכמה נתווספה בבחינת נשמה. החוכמה שהייתה רק נפש וקיבלה את הכתר והייתה בכך רוח, כשהיא מתקרבת קצת, איזה דרגה היא מקבלת? נשמה. אז זה קצת מתמטי, אבל זה חשבון פשוט. כל אחת קיבלה דרגה אחת מעליה. עד כאן ברור? אם אתם מתחילים לאבד את זה, אז אנא לשאול, כי אנחנו בסוג של תנועה. אני ממשיך. אחר כך עלתה החוכמה אל המעציל. כן, עלה הכתר. אחרי זה החוכמה עלתה אל המעציל, לתוך פה אדם קדמון. ועלו אחריה כל שאר הספירות שתחתיה כנל בעליית הכתר. ואז נוסף בבינה יחידה דאור פנימי, ובזר אנפין מקיף תחתון שכנגד חיה דפנימיות, מה שהיה לפני זה לנפש, ובמלכות מקיף עליון שכנגד יחידה. והרי נשלמה כאן המלכות בכל השלמות האפשרי, והיינו היי אורות פנימיים ובית אורות מקיפים. ולכן מכאן ואילך לא נתווספה עוד במלכות שום תוספת. כי הנה כבר אמרנו לאל, כי חמש בחינות יש באור פנימי, ואינם נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. אבל באור מקיף אין בו אלא בית בחינות העליונות לבד, והן מקיף עליון נגד בחינת יחידה דפנימיות, מקיף תחתון נגד בחינת חיה, שנמצא נמוך יותר מהיחידה. אך דע, שכלל זה אינו אלא באורות הפה ומשם ולמטה, אבל באורות החותם ומשם ולמעלה, כשם שיש חמש בחינות אור פנימי, כן יש כנגדם חמש בחינות של אור מקיף. אני רוצה שנייה להסביר מה מדובר פה. קודם כל, הנושא של אור פנימי ואור מקיף, יש לנו כאן איזשהו דבר שקצת שונה מבדרך כלל איך שאנחנו לומדים, שיש נפש רוח נשמה בתוך הגוף, וחיה ויחידה נמצאות מחוץ לגוף.
כאן בתיאור הזה החיה והיחידה גם הם בתוך הגוף, רק שיש להם מקיפים. תחשבו על המקיפים כמו הילות מסוימות, שלכל דרגה בנפש שלנו יש יכולת של מקיף, של שאיפה לצמוח. נגיד בדרגת הנפש שלנו, אילו היה לה מקיף, היא הייתה יכולה לצמוח בדרגות הנפש, למקומות שהיא עדיין לא קיימת בהם. כך גם לרוח, כך גם לנשמה. בפועל יש לנו מקיפים רק כביכול מעל האזור של הראש שלנו, ששייכים לשאיפות של החיה והיחידה. החיה והיחידה הפנימיים יכולים להשיג מקיף חיה ומקיף יחידה. אין מקיפים לכל דרגות הנרן חי שלנו, כי אם היינו יכולים להיפגש עם האור המקיף יחד עם הפנימי, הכלי היה מתבטל. לכן הוא אומר שבאורות האוזן והחותם יש חמש מקיפים כנגד חמש פנימיים. שם אין בעיה שהכלי יתבטל, אין לנו שם באמת הוויה של כלי. הלשם ככה מסביר, שבדרגות הגבוהות יש שאיפות, אקיה, מקיפים, אינסופיים, שאפשר להשיג, שמקבילים לכל דרגת הפנימיות. כי אין באמת פער בין הפנים לחוץ. באורות האוזן והחותם, לא היה לנו כלי גלוי. ולכן, המקיפים מקבילים לכל החמש דרגות. לעומת זאת, מהפה ולמטה, כדי שהכלי לא יתאפס ויתעיין, יש לנו אפשרות של השגה ותפיסה של מקיף חיה ומקיף יחידה, נדבר עליהם באריכות יותר בהמשך הספר, בעולם התיקון, אבל זה לא מקביל לכל דרגות הפנימיות. אז זו הבחנה הראשונה, זו הבחנה שהוא סיים בה, העניין של החמש מקיפים לעומת שני מקיפים. ברמה הטכנית... מה? סליחה, חמש בחינות באור פנימי. כן. הן מקבילות למה? לנרן חי? הן חמש בחינות הנרת חי? הם הנרן חי. הם הנרן חי. כן. רק שלנרן חי... אבל זהו, אבל חי הוא לא שייך לאור הפנימי, הוא מעל, לא? אז כאן הוא מתאר את זה שהוא כן שייך לאור הפנימי. כי הוא שייך להשגה של הכלי, כי ביכול, המקיף הזה יכול להיכנס אל תוך הכלי, ולכן הוא שייך אליו, פוטנציאלית קיים בו. המקיפים שלנו הם קיימים בתוכנו, וביכול אנחנו לא מגיעים אליהם, אלא על ידי התמודדות ושאיפות והתקדמות, אבל הם שייכים אלינו. הדרגות האלה של המקיף, של החיה והיחידה, קיימים גם כמקיפים, אבל גם כפנימיים, כפוטנציאל וכלמעשה. והמקיף העליון לא נכלל. המקיף העליון אין לו כלי. המקיף העליון פה, כן. אין לו כלי. גם למקיף של החיה אין כלי, כן? אבל בתוך הכלי עצמו יש נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. יש מקיף כנגד חיה ומקיף כנגד יחידה. זה נקרא מקיף... מקיף הסמוך ומקיף החוזר. למשל, יש תיאור, אני אהיה קצת גשמי בתיאורים שמתארים את זה, יש לדוגמה כוס, ושופכים לתוכה איזשהו חומר מוצק כמו דבש, חומר נוזלי סמיך. הוא נשפך לתוך הכלי, ואז כשהוא גודש, הוא עוטף את הכלי. זה המקיף שסמוך לכלי. זה נקרא מקיף חיה. אבל יש את הזרימה עצמה של האור, של הדבש, כל הזמן, שכביכול לא פוסקת ולא נכנסת לכלי, היא נקראת המקיף יחידה. כביכול זה השגות שיש לנו בהם איזושהי תפיסה, הם שייכים לכלי שלנו, אנחנו יכולים לראות איך אנחנו מגיעים לזה, אוטוטו, אנחנו מנסים לשאוף אל הרוחניות הזאת. המקיף יחידה לעומת זאת זה משהו שאנחנו אפילו לא יודעים אותו. זה דרגות כל כך גבוהות שאנחנו לא יודעים עדיין שאנחנו יכולים להשיג, רק כאשר נגיע אל המקיף הנמוך ונתמלא ממנו, אז נוכל להגיע אל המקיף הגבוה יותר, שבתורו יקבל אורות מקיפים יותר. כלומר, בעצם מה שאני מנסה לומר, שהדבש הזה שנשפך כל הזמן, המקיף הרחוק, המקיף יחידה, הוא אינסופי באמת. אין לו הגבלה. רק המקיף הסמוך אל הכלי זה משהו שאנחנו יכולים, כמקיפים, כגלדי בצל, להפנים לתוכנו, לגדול ברוחניות, ואז יש לנו דרגה גבוהה יותר. הדרגה שבעבורנו פעם לא הייתה מושגת בכלל, לא ידענו על קיומה. בעבורנו בעבר היא הייתה נקראת יחידה. אבל אחרי שהשגנו גדלות והפנמנו את המקיף הסמוך, את המקיף חיה, אז אותה הדרגה שהייתה קודם יחידה, היא הופכת עכשיו למקיף חיה שלנו, לדרגה שאנחנו יכולים לשאוף אליה. וככה השגות הן תמיד אינסופיות. לכן יש כאן איזה מין תיאור כפול
בצמיחה הזאת של האדם שיש לו שני מקיפים. יש את מה שאתה שואף אליו ויש את מה שאתה עוד לא יודע שאתה בכלל לא יכול להשיג. מה שאתה שואף אליו הוא תמיד סמוך אליך, הוא בגבולות הגזרה שאתה יכול לדמיין. מה אני רוצה להיות בשנה הבאה? מה אני רוצה לעשות בעשר שנים הקרובות? אבל כשאתה תקבל את השלמות הזאת, אתה פתאום תראה שיש לך מקיפים יותר גבוהים, וכך הלאה עד אינסוף. זה בעצם המקיף יחידה ומקיף חיה שנמצאים בעטיפה הזאת של הכלי. אז למה הוא מתכוון כשהוא מדבר על לאור מקיף, אין לו בית בחינות העליונות לבד בין מקיף עליון? למה הוא מתכוון? זה דברים שאין לנו בהם שום השגה, שום קשר? שנייה, רגע, אני מנסה לראות איפה את מתייחסת. שורה אחת, שתיים, שלוש. כן, כן, אבל באור מקיף אין בו אלא בית בחינות העליונות לבד, ואין מקיף עליון כנגד בחינת יחידה דפנימיות, מקיף תחתון כנגד בחינת חיה. אז מה השאלה? אני שואלת, אנחנו דיברנו כרגע על חמש המדרגות שיש להם בחינה של מקיף עליון סמוך ומקיף רחוק, כן? אז מי זה המקיף שהוא מדבר עליו, השתי בחינות הנפרדות? הוא מפריד כאן. כי אנחנו דיברנו על חמש מדרגות שיש להם, שהן כוללות גם מקיף. אז מאיפה, מה זה המדרגה הזאת שהוא מדבר עליה, על שתי בחינות עליונות לבד? אז מה שנראה, זה מה שניסיתי לומר קודם, מה שנראה לעניות דעתי, זה שלנפש, רוח והנשמה אין מקיפים. המקיפים הם כנגד החיה והיחידה, כנגד פרצוף אבא ועריך, למשל. המקיפים והיכולת להשתלם ולגדול עד אין סוף נמצאים בדרגות הרוחניות הגבוהות שלנו, ולא מקבילות למשל לצרכים שלנו של הנפש, או של הרוח, עולם הרגשות לא יכול להתפרס עד אין סוף, עולם הנשמה לא יכול, דווקא העולמות היותר נשגבים, היותר רוחניים ומופשטים, שמה שייכת הערה גבוהה ונשגבת. אבל בדרגות של הנפש, רוח, נשמה, הן ניתנות בנו כפנימיות, ואין להן את היכולת הזאת של המקיף. אני לא באמת מבין לגמרי מה זה אומר, אבל זה, לפי ההסבר של הלשם, אם הייתה לנו יכולת צמיחה אינסופית בכל דרגות הנרן חי, אז הכלי היה מתבטל, הגוף היה מתאפס ומתעיין. כביכול היינו הופכים מסייבורג למשהו שהוא כבר לא גופני. לכן הנפש שלנו, או לרוח שלנו, או לנשמה, שזה בעצם הצרכים, הרגשות והאינטלקט, יש גבול. זה לא שהנשמה, האינטלקט יכול לחשוב שהוא יגיע להשגות מעבר לקיבולת של מוח אנושי למשל. דברים מהסוג הזה. לעומת זאת, ביכולת הרוחנית שלנו, שזה החיה והיחידה, שם יש את המקיף, גם מקיף קרוב, גם מקיף רחוק, גם שאיפה נתפסת וגם שאיפה בלתי מושגת. היכולות הצמיחה הרוחניות הן אינסופיות, אבל היא לא מקבילה לכל עולמות הנרן חי, בעולם הזה. בעולמות של החותם והפה יש מקיפים כנגד כולם, כי באמת בעולמות השכר, בעולמות של האוזן והחותם, הגוף כבר יזדקח עד כדי כך שגם הוא יוכל להתפרס לכל כיוון, גם בנפש שלו, גם ברוח וגם בנשמה. ככה אני מציע. אתם מוזמנים כמובן לחשוב על זה, זה באמת הסברים ש... הקושי בהסברים האלה, רק שנייה אחת, אם נסיים את השיתוף מסך, הקושי בהסברים הללו זה שאנחנו מנסים, ובצדק, לתת תרגום למונחים של הארי בכל שלב ושלב של הלימוד. אבל יש דברים שלמשל, יש להם משמעויות ב... השלכות יותר מאוחרות של המבנים הללו, ובאיזשהו שלב במבנים עצמם יש איזושהי מתמטיקה שהיא נצרכת לא בשביל המשמעות, אלא בשביל העולמות המתקדמים יותר שיצמחו מהם. אז לכן גם כאן, כשהוא מדבר על נרן חי ועל מקיף פנימי ומקיף חיצון, אנחנו מנסים לתת לזה משמעות כבר כאן, בכאן ועכשיו שלנו. אבל הוא מדבר על שלבים מאוד ראשוניים, כמעט פיזיקליים כאלה של ההצלה, אז יש כאן קושי ביכולת תרגום. כך אני לפחות מוצא את הדברים. אז לכן אני קורא לכם ומזמין אתכם לנסות לעשות עבודת הפנמה והתבוננות וגם חיפוש בספרים כדי לראות מה הפשר לחלוקה הזאת בין הנפש רוח נשמה שאין להם מקיפים לבין החיה והיחידה, הדרגות הרוחניות הגבוהות שלנו שכן יש להם אורות מקיפים. אני מסיים כאן, אני רק רוצה לסכם מה ראינו, לא גמרנו את המהלך, נגמור אותו בשבוע הבא, את כל בעזרת השם עולם העקודים. דיברנו על יציאת האורות ועל תהליך של קבלת אור המלכות עוד שלב ועוד שלב בעקבות יציאת האורות. כל האורות חוץ מהמלכות, מהחלק האחרון,
לא יצאו מושלמים, ולכן הם נכנסים חזרה על הפה, אבל יש לנו חידוש, גם בחזרה, גם כשהם נסוגים אחורה, הם משתלמים מעצם זה שמתקרבים אל, אל תוך חלל הפה של האינסוף, כי בכל מתקרבים אל קצה המנהרה, כמה שמתקרבים יותר מקבלים עוד אור, ואז כל דרגה ודרגה, כמה שהייתה נמוכה, משתלמת עוד יותר. בסוף התהליך הזה, אנחנו נראה שמה שישתלם בכל הנרן חי שלו והמקיפים, זה יהיה רק זר אנפין והמלכות. רק הם אלה שיהיו באמת שלמים, אבל גם הם יסגו אחורה אל פשע לאדם קדמון. מה שיוותר לנו בחוץ, זה רק כלי אחד שנקרא כלי העקודים. הוא יקבל אל תוכו אחרי זה את הנשיפה השנייה, את האורות של הפה שיכנסו אל תוכו כאור בתוך כלי. אבל מה שהרווחנו כבר בנסיגה של האורות ובהשתלמות הזאת שלהם, היא את התשתית, אני מסביר לפי הרמח"ל, את התשתית לדרגות הרוחניות שאדם יכול להשיג בעולם הזה. יש לו גוף אחד, אבל הוא יכול להשיג הרבה הרבה דרגות רוחניות שנוצרו כאן בהשתלמות הזאת. עד כאן הדברים, שוב זה היה קצת טכני, גם שיעור הבא יהיה כזה כבד, אבל בעולמות הנקודים אני מקווה שנגיע למשהו קצת קרוב יותר למושגנו אנו. תודה רבה לכולם. תודה רבה. תודה רבה. ברוכים תהיו. ביי אבי, נתראות. ביי. נשתמע.